הצלחתם את הזה של הפלאגן? לא. פלאגן. קצת ברציני, פלאגן. לא יקרה. קדום באמצע יכול רביע הצידה שמתפוצצת. קצה למעלה. או רביע כי מפוצצת קרח. יש רביע. כאילו או פס הצידה שמפוצצת קרח. נראה לי שרביע, אופס. באתי להראות למה אני מתכוון. רביע חדשה. לא משנה, זה לא יקרה. כמה חיים יש לכם? לא יודע, לא נראה שיש את זה. כאילו מראש יש רק 5, אבל כן. פס שמפוצצת קצה. אבל יש לנו משהו בחמישי. מה יש בחמישי? כנראה שלא. מה השאלה? אני לא טועה. מה אתה צריך? מה השאלה? עכשיו פס למעלה. לא, עצור למטה. תסתכל. כן, צריך את זה פעם אחת. את זה. מה אתה אומר לצורך? סבבה. דוד ואליה יכולים? אנחנו נתקע את זה? מה? כמו שסבתא עשתה מסעדה לך ולדניאל, ועמית אני עושה משהו לדוד וגלעד. יש להם זיכרון טוב מאז שהם עשו לכם בשבתון שלהם משהו לכל קבוצת נכדים בנפרד. בסדר, יש לי קרום. קרוב בדרך. אל תפעילי אותו אם אפשר, נראה לי. אתה ירוק. רביע ירוקה. תורידי אותו אחד. רגע, לא. למעלה היה כמעט משהו מעניין. נקרב אותו הצידה. לנסות להתפוצץ למעלה. יש הצידה. משתלם להסביר לה.